רגדנית מוזרה. ברוכים הגענו למאסטר סוויט. קומת הסוויטרוס. אז כן, כן, אנחנו הגענו כנראה לקינג בור או להלן. אני לא יודע. בואו נבדוק. אם עוד לא נרשמתם, זה הזמן, אני עושה הכל בשביל לצלם לכם. כל דבר שאני יכול. אופה! מה קרה? כנראה הוא אמר את זה מרוב שהקומה הזאת יפה. מה זה? הלן! הלן! לא אכפת לי מה את אומרת. אני יודעת שהיא אומרת משהו על מתנה אולטימטיבית. שאני אהיה מתנה אולטימטיבית. מריו! מריו נמצא שם. מריו. אל תדאג לואיג'י, אנחנו נפרק לו את הצורה ונביא לך את מריו שלך. את מריו אנחנו נביא. למה יש שם תמונה שלי? פה כרגיל, למה זה מראה לי במפה שיש פה דלת? למה זה מראה במפה שיש פה דלת? בואו ננסה להיכנס. הנה, גם פה יש בוטון קטנטון. מה זה? לא, תיכנס לואיג'י, גויג'י. בואו ניכנס עכשיו לכאן. אתם רואים שזה... זה לא מס... זה לא צריך לקפוץ? כן. וואו! איזה גאוני זה. זה דלת נסתרת. למה? יש שם מצלמת אבטחה שמסתכלת. אה? תראו, זה האיפור הזה, יכול להיות בפרק הראשון אמרתי לכם שהאיפור הזה עוד יעשה משהו? אז הנה הוא. אני לא יודע מה הוא עושה, אבל כנראה יעשה משהו. הוא הוביל אותנו למשהו. למה זה מראה לי שיש פה דלת? אוי, זה מה שאני צריך לעשות עכשיו, לחשוף דלתות מסתוריות. זה כאילו הבית של קינג בו. היי! מה נעזרים? היי! איך אני עובר? הנה, הצלחתי. בואו ננסה את זה. מה קורה כאן? טוב, אני אתחיל מלנסות את זה על גויג'י, הוא השפה ניסיונות שלי. אהו. היי, אבל איך זה? תורידו את זה. מה זה? למה צריך ארבעה מפתחות? מה? אבל איך אני אעשה את זה עם הלייזרים האלה?
אבל זה לא אפשרי לעשות את זה עם הלייזרים האלה. טוב, בוא נעשה את זה עם לואיג'י עצמו. נסגור את זה. הנה, זה מה שאתה יכול לעשות עכשיו. לסגור לייזרים. אוקיי, אז בואו נתקדם. מעניין למה כל המפתחות. למה אני מנהב? מה? כנראה המפתחות זה לפסל הענקי הזה. מה אני אעשה? מה? אומייגאד! אוי, שיט. בואו אין אתם גדל. יאללה, כן, כל פעם שלוש בין אותה. יש. הנה עוד דלת מסתורית. הנה, אני רואה פה עוד דלת מסתורית. יש פה דלת ענקית שכנראה מסתפר מאחורה קינג בו, אבל אני לא בטוח. מה אני עושה עם זה? מה זה? לייזרים. לנסות לה... קודם כל דוקטור גד אמר לי על משהו שזה יכול לעזור לי, הנוזל הזה. האבקה הזאת. לייף לא עובד, לשאוב לא עובד ולא לקפוץ. כן, זה חושף לי את הזה. אאו! זה חושף לי את הלייזרים. אוקיי, בוא ננסה. לקפוץ! יש. פאק. אני מת. בוא נעשה את זה מההתחלה. קוויט גיים. קוויט גיים. יאללה, בוא נמשיך. אוקיי, טוב, נעשה את זה קודם ואז נלך שנייה, קודם כל נלך למעבדה, נשים את הרוחות שתפסנו. רטורן לאב. יאללה, למעבדה. סקיפ. קודם כל נשים פה את הרוחות שעשינו החדשות. גוסטס. תראו, הנה זה כולם.
האחרונה. אבל איפה בולדר קיטי? שאבנו אותה. אולי גם טוב? לא, אוקיי. בק. טוב. אני רוצה לקנות עם כל הכסף שלי עצמות זהב. יודעים מה? נשאיר 1001 ואיתו נקנה גופים. ביי. רוצה את זה. מה, פומפה? כן. תקשיבו, הקומה הזאת, מה? הקומה הזאת מרכזת את כל מה שגילינו בכל הקומות. זה מה שזה עושה לי. מרכז הכל. הנה, כן, כמו בקומה עם הגנה, כדי לגלות את פול דרכית, היינו צריכים לסובב כזה. זו האמבטיה שלו, הקודם היה המיטה שלו, זה החדר, זה הבית של קינג בו, קינג בו זה, וששם זה 100% קינג בו. האמת חוץ שעכשיו יהיה עוד רוח מוזרה. שהתמונות היו כאן. טוב, עדיין נמשיך לך. פה בטוח יש דלת, חייב להיות פה. נראה לי יהיה לסרטון הזה שתי חלקים. וואו.
השני. טוב, אין לי מושג מה קורה כאן, אבל זה מראה לי פה דלת. למה יש לי תחושה כנראה צריך שמישהו יהיה מאחורה. הנה, הנה, הנה. גוויג'י יהיה מאחורה, ואני אסובב. הנה. תזכרו. צריך להוריד, יש אפשרות להוריד את הלייזרים האלה ככה ועם פומפה, תזכרו את זה. זה המוזיקה של בטהובן שהוא זימן את הרוחות הרגעניות. טוב, לא יודע מה זה אמור, מה אמור לקרות, וגם לא זה אכפת לי. מתעסק בדברים לא חשובים. אוקיי. את הדלת האחרונה נעשה בפעם הבאה. כרגע כבר לא נשאר לנו זמן. נמשיך בפרק הבא. יאללה, ביי.